עכשיו קחו טיפ ממור שלוסר, מנהלת תחום המחקר ב-BQ Laser. דורבן זו דלקת שמתפתחת באזור כף הרגל והעקב ברצועה נקראת חיתולית כפית. ברוב המקרים הסובלים מדורבן מתלוננים על הופעת הכאבים בצעדים הראשונים בבוקר, לאחר עמידה ממושכת או בזמן עלייה או ירידה במדרגות. יש כאלו שיתארו תחושה של כאב עמום, ואחרים חווים כאב חד המדומה לרוב לדקירה. מכאן השם דורבן. B-Cure Laser מוכח מדעית כיעיל להפחתת הכאב והדלקת. בעזרת טכנולוגיית הלייזר הרך, המכשיר בעצם מגביר את שחרור הורמון האנדורפין, שאחראי על הפחתת הכאבים, משחרר אנזימים נוגדי דלקות, ומגביר את זרימת הדם למקום. אני ממליצה להניח את ה-B-Cure Laser על נקודת הכאב בעקב, למשך 6 דקות, פעמיים ביום, עד לקבלת התוצאות הרצויות.